כל דבר זה בפני עצמו. עכשיו, יש אין סוף צורות, עכשיו, כל דבר בפני עצמו, מה משמעותו? אין לו שום הגדרה, אין לו שום סביבו. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד שנמצא בבית לבד, ולא הולך לשיעורי הקבלה, מה משמעותו? הוא כלום, הוא מרגיש לו כלום, נכון? אבל מה זה מזה שאתה מרגיש את הכלום? אתה אלוהים. אם אתה באמת כלום, אתה אלוהים, כי אתה כלום. כלום, מה זה כלום? להיות כלום, זה אלוהים. אבל מה הבעיה? שאתה בבית, יש לך מלא דברים, שאתה מרגיש שהם שונים ממך, ואז אתה מרגיש לבד. אז אתה אומר, אני צריך ללכת לשם כדי להרגיש ביחד. אתה בבית. אתה אומר, תראה איזה בודד אני. אני לא יכול לדבר עם הכיסא, אני לא יכול לדבר עם הקיר, אני לא יכול לדבר עם התמונה. תראה איזה בודד, תראה איך אני שונה. תראה איך אני שונה מהעולם. כן, עכשיו, בגלל שאתה שונה ממה שיש סביבך, בגלל שיש שונה, בגלל שאתה שונה, אז אתה אומר, אני מרגיש בודד, אני מרגיש מבודד, אני מרגיש שאני שונה. צריך ללכת לשם שירקדו איתי, שיגידו לי שאני נחמד, ש... עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, כל... לא, מה שבאתי לומר זה שאם באמת היית מרגיש מבודד, אז היית מגיע לכלום, ואז לא הייתה שום שאלה. ואז היית הולך גם כאן. ככלום. אולי. עכשיו בוא נתקדם. ואז היה אחד שלך הולך ואחד שלך לא הולך. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, הישועות האלה הן אין סופיות, יש אין סוף ישועות, וכל צורה בפני עצמה אין לה משמעות מוגדרת. תראי, כיסא, אם נמחק את כל המילים במילון, הוא עדיין יהיה קיים, אבל לא נדע מה הוא. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד צבע שחור וצבע לבן. עיוור לא יודע להבדיל בין צבע שחור לצבע לבן, אבל אם כולם היו עיוורים, לא היה צבע שחור וצבע לבן? היה. אלא מה? שלא הייתה לזה משמעות. זאת אומרת, שימו לב, הצבעים יישארו קיימים, רק שאין איזושהי משמעות, כי אף אחד לא יודע להבדיל ביניהם. זאת אומרת, הכיסא, אם לא יהיה שום דבר סביבו, הוא יהיה קיים, רק שלא תהיה לשום משמעות עבורנו, או עבור מישהו. עכשיו, מה שקורה, זה שהצורות האלה מתחברות אחת עם השנייה. יש אין סוף צורות, ובתוך הצורות האלה כבר יש צורות מחוברות. יש צורות פשוטות וצורות מחוברות. שזה עוד פעם אנחנו מסבכים את זה. ואני בא לומר בפשיטות, הצורות מתחברות אחת עם השנייה. כששתי צורות נפגשות, כשכלום, תסתכלי. תרכזו טוב, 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 תתרכזו. יש לנו כלום. ממנו יצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כשלוקחים צורה שאין לה משמעות, ולוקחים עוד צורה שאין לה משמעות, ומחברים אותה, מקבלים צורה עם משמעות. ראיתי את זה. עוד פעם, טוב. זה הסבר שלנו. יש פה כלום. כן. יש פה עוד כלום. אני מחבר אותה, מערבב, הופ, הנה יצא משהו. איך עובדת, אבל זה כלום. זה חיים שהייתה רק קצת. אני אסביר את זה עוד פעם, ותקשיבו את זה עוד פעם. יש ויש, התחלו. זה היה אחד סוף כמו שניים. לא, זה ביטוי של, זה ביטוי של. זה רגע, רגע. זה יוצר יש. ותכף תבין למה זה ביטוי של. יש לנו אחדות מוחלטת. מה זו האחדות מוחלטת? הוויה אחת, שבה אין הבדל בין דבר לתוכו, הכל נמצא באותו מקום, הכל נמצא באותו זמן, אין שום הגדרה. מתוך זה, התפצל לנו, לאין סוף מקום ולאין סוף זמן, ובכל מקום, בכל זמן יש משהו. בסדר? עכשיו, כל מקום וכל זמן בפני עצמו, אין לו שום משמעות. נכון? אם תיקח נקודה במקום ובזמן, בפני עצמה, מה משמעות? ולא משנה מה יש שם. בפני עצמו, כאילו, אם תסתכל רק על דבר אחד, לא משנה על מה, תסתכל רק עליו, ולא תדע שום דבר סביבו, אתה לא יודע מה. עכשיו, ואף על פי כן, אם אתה לוקח דבר שבפני עצמו אין לה משמעות, בפני עצמו אין לה משהו זה, ואתה מחבר אותם, נוצר לך משמעות. שזאת בעצם המחשבה. עכשיו, כשהישות שלך מתחברת עם הישות של הבקבוק, זה נקרא אני חושבת על בקבוק. אני מתאחדת עם הבקבוק. כאילו יש ישות, אני כאלוהים, יש בתוכי אין סוף צורות, אחת מהצורות זה בקבוק, אחת מהצורות זה קולה, אחת מהצורות זה אני. כשהם מתחברים, קוראים לזה, אני חושבת על בקבוק קולה. זה אחד. עכשיו, אלא מה? שאת כל פעם מחליפה צורה. את פעם מתחברת לצורה של בקבוק, ופעם מתחברת לכיסא, פעם את מתחברת לשמיים. זה הכל חלקים בתוכך. תסתכלי. אני אתן לכם דוגמה. אלוהים רצה לראות עצמו. והכל זה הדימויים שלנו, כי באחדות אין שום דוסים. אלוהים מה רצה? לראות את עצמו. עכשיו, הוא ניסה לעמוד מול המראה, ולא הצליח למקור גדול. אז הוא חילק את עצמו לאינסוף חלקים,